שלום כולם, אני הפיילר, לא התראינו מזמן. אני שמחה להיות פה שוב, שמחה להיות איתכם, שמחה לעשות וידאו מחדש, נראה חדשה, סוג של התפתחות נוספת בחיים שלי, גם מבחינות אישיות, מבחינת התקופה שאני עברתי, ואני בטוחה שגם אתם. אני בדיוק הסתכלתי על וידאוים שעשיתי לפני 3 שנים, בשנתיים, ושבהם אני מדברת על הזמן הזה, על הזמן שיבוא. ואמרתי לעצמי, חבל שלא, שנזהרת יותר מדי במילותייך. אמרת את שצריך להגיד, אבל יכולת לצעוק אותו בראש חוצות. ואני אומרת שם שאנחנו נתגעגע לזמן של הקורונה, ושתמיד, כאשר הכוכבים שהופיעו בתחילת הקורונה הופיעו בעבר, הזמן הזה התחיל במגפה גדולה או באסון טבע שהביא מגפה, שהביאו לבלגן בכלכלה, בלגן בפוליטיקה, תסיסה חברתית, ולאחרי המלחמה גדולה ששינתה את הקווים במפה, העלתה והורידה מעצמות. תוך כדי הזמן הזה חל עדכון מאוד מאוד רציני, גם במערכת יחסים בין השולט לנשלט, במערכת יחסים הפוליטית, במערכת היחסים הכלכלית, במערכת היחסים של זכויות האזרח והפרט. הרבה אנשים סבלו והרבה אנשים מתו. הנה אנחנו בתקופה הזאת שוב, גם הפעם, כך נראה לפחות, אנחנו לא קופצים על השלב של המלחמה. ולפני שאנחנו נגיע אל הירח החדש בדגים, אנחנו נדבר קצת על המצב של העולם. כפי שאתן יודעות, מאז 7 באוקטובר המצב נראה הרבה יותר קשה לכולנו. אני בוכה מדי יום. כל דבר מציף אותי בדמעות. ואני נותנת להם לצאת ואני תואמת את טעמם המרפא. ואני בוכה עבור בני האדם. ואני בוכה עבור החיות שנכחדות מסביב לעולם. ואני בוכה על המצב האנושי באופן כללי אל מול מצב הטבע באופן כללי. ובאותו רגע ובאותה נשימה אני נזכרת שלא סתם אני טיפה באוקיינוס הזה שנושם וגואה וזורם כאן כרגע. שאני חלק מיחידת עילית של נשמות שנבחרה ובחרה להיוולד בזמן החשוב ביותר שבני אדם ובנות חווה נולדו בו אי פעם. הזמן שיחליט אם אנחנו הולכים ל1,000 שנים של זהב וכיבוש החלל כפי שכבשנו יבשות בזמנו, אם נקבל 1,000 כדורים כמו שיש לנו כרגע ויותר, או שנאבד את האחד שיש לנו. לא משמעותו שהוא יובד, הוא ימשיך, החיים עליו ימשיכו, אבל הם ימשיכו בלי הסיביליזציה האנושית. לאן נפנה? איזה תפקיד על כתפינו? בעצם התפקיד הזה יכול להעלות דמעות. ועם זאת, נפלה בחלקנו זכות גדולה. אנחנו הגיבורים והגיבורות להם ציפינו וחיכינו, אנחנו המושיעים והמושיעות להם ייחלנו, אנחנו המשיחים והמשיחות, המנהיגים והמנהיגות שהעולם הזה צריך. כדי לעשות את שינוי הכיוון הזה, לא סתם אנחנו פה זורמים את זרמי האוקיינוס כטיפות, מעצבים את החופים ומפילים צוקים אל המימה. כי תחצוב המים, המים יחצבו בתוך האבן הקשה, ויעצבו את דמותה. זה לא ההפך. אם ניתן לזה יד, לא ההפך. אז בואו נדבר קצת על הירח החדש הזה בימים שסביבו. אז אני קודם כל רוצה לומר שבתקופה הזאת יש אפשרות אמיתית לשדרוג והתפתחות. התודעה שלנו בהאצה מטורפת. כולנו מרגישות את המודעות המתווספת. ותוספת מודעות לא משמעות התוספת כלילות. ככל שיש יותר מודעות, יש יותר מודעות לסבל. ככל שיש יותר מודעות, יש יותר רגישות לאחר. ככל שיש יותר מודעות, המניעים
והמרכיבים של כל מצב הופכים להיות רבים ומורכבים יותר. כוח המחשוב שלנו, אם תרצו, עולה. אין בכך רע, אבל זה לא עושה דברים יותר פשוטים. אתם רוצים שהם יהיו פשוטים יותר? תתרכזו בעיקר. שתי הקצוות שיש לנו כבני אדם ובנות חווה לצאת החוצה אל העולם. פחד ואהבה. ומה שאת מוציאה זה מה שתקבלי. וגם להוריד למישהו את החרב על הראש או הצוואר, יכול לבוא מאהבה אל החיים. אז יש לנו כרגע זמן להתפתחות, לשינוי, לשדרוג, כאשר בימים האלה המשושה בין השמש ליופיטר מתקיים, ונוס במרובה לאורנוס שנותנת לנו את היכולת לשדרג מערכות יחסים, לשדרג את מערכת היחסים שלנו עם עצמנו, וכנ"ל בצורת הניווט שלנו בעולם והמחשבה שלנו והתקשורת שלנו עם המשושה בין אורנוס ומרקורי. חוסר הוודאות, תיאוריות הקונספירציה והשאלה הגדולה מהי האמת צפים מחדש בזמן הזה, כאשר מרקורי נמצא בצמידות אל נפטון. אי אפשר לדעת מה אמיתי ומה לא, והתשקורת והשקרים בתקשורת העולמית, הישראלית, הבין אישית, הרשתית, יכולים לצוף מחדש. אנחנו מגיעים קצת לזמן של קריזות, שסיוע בתשיעי למרץ, שבה אנחנו יכולים ככה לצאת על מישהו או מישהי. זה חלק מהמרכיבים האלה של הירח החדש, וזה משהו שילווה אותנו לכל אורך המחזור החדש של 29 וחצי ימים. לשים לב לסובלנות שלכם. מי שרוצה להיות נאורה, צריכה לזכור שהיא צריכה להיות נאורה מול טמטום ותקיעות ודעות הפוכות משלנו. לא כשזה נוח. לשים לב שאנחנו בעצמנו לא שוכחים את הגוף, שאנחנו נחות מספיק, שותות מספיק, אוכלות מספיק, שאנחנו לא רצות קדימה ובמרוצתנו שופכים את התינוק עם מי האמבטיה מחיינו, לא מזלזלות במי ומה שכבר קיים ונותן פרי בחיים שלנו רק כדי להתקדם. ואנחנו מגיעות אל הירח החדש ב-20 מעלות דגים, ב-10 במרץ, בצמוד לנפטון, שליט דגים, אווירה מאוד מימית, מאוד רגשית, מאוד רגישה בשמיים, במשושה לאורנוס, שמדבר על היכולת לשדרוג אנושי חברתי כרגע, על הצורך בקהילה, על הצורך בחיבור אנושי מיטיב עם אנשים שהם דומים בשונותם לנו. אפשר לומר שגם שבתאי בדגים מצטרף שם אל הירח החדש הזה. והירח החדש הזה עומד בדיוק מול לילית, הירח השחור, וגם מול ג'ונו, אפשר לומר ג'ונו מונטה, אלוהי הרה. שבתאי מכניס כאן את המרכיב של התמודדות עם הקיום והמציאות כפי שהיא. לא כפי שהיינו רוצות שהיא תהיה, מייחלות שתהיה או יגורנו שעלולה להיות. אלא המציאות כפי שהיא. כפי שנאמר, שבתאי קשור אל הכחות של הדברים. מושג מזן בודהיזם, הדברים הם כך, זו הכחות שלהם, the soreness of things they are so. ורק דרך הפסקת ההכחשה לגבי איפה אנחנו נמצאות ואיפה אנחנו עומדות, והכרה של המציאות סביבנו, יש אפשרות לטפח אותה ולשנות אותה. זה לא קורה לפני. מול לילית הירח השחור מדבר על דפוסים לא מודעים שיכולים לבוא לידי ביטוי.
דפוסים שמכילים בתוכם הרס עצמי. שיש לשים לב אליהם. ההיג'יה, אלת ההיגיינה, שקשורה אל בריאות, צמודה אל הירח החדש הזה. הנושאים של בריאות נפשית ורגשית מאוד מאוד רלוונטיים למחזור הירחי הקרוב. טפלו בעצמכם למען שתוכלו לטפל באחרים ואחרות. אין יצור אנושי שלא זקוק לטיפול בזמן רגיל, בטח בזמן טראומטי וקשה, כפי שאנחנו ניצבות בו כיום. ואל מול ג'ונו מונטה, שהמילה מאני, כסף, מגיעה משמה, אחראית גם על כספים, גם על מערכות יחסים ארוכות טווח ונישואין, והבית והאש המבוערת שבתוכו, זו שמחממת ומייצבת את הבית אל מול איתני הטבע ומזג האוויר החיצוני. על הצורך לשמר את אותה אש פנימית. על הצורך לשמר את אותה נאמנות אל הבית, אל המשפחה, אל הדברים שמחזיקים לנו את התקרה כמו עמודי תווך, גם כשהיא רועדת. אל אספקה חומרית, כספית בזמן הזה. לא לוותר. להפך. הגבירו אור, הגבירו אומץ. זה הזמן. כל העת הזאת, חירון נמצא על ראש הדרקון. זהו זמן רגיש, זמן של זיכוך של דפוסים שהיו חלק מהעבר שלנו ואין להם מקום בעתידנו. זמן שעלינו להבין שאם לא נרפא בו, נפגע. נפגע בעצמנו קודם כל, בסביבה שלנו שנית כל. זמן שאם לא נתרכז בזיכוך הדפוסים שלא צריכים להמשיך עם המין האנושי, נוכל לייצר חס וחלילה, אנו עלולים לייצר חס וחלילה פגיעה נוספת. הצמידות בין אורנוס ליופיטר בתקופה הזאת מביאה לגילויים ושינויים גדולים, להתפתחויות נרחבות בתודעה, בתובנה של תופעת החיים והתופעה האנושית. לכן יש לנו, יש מעימדנו ויש עזר איתנו. לא ויצמן. אנחנו באמת מקבלות עכשיו הדרכה גבוהה, מיידית והשגחה אישית. תעזרו בה. וכמובן, עד כאן לפעם הזאת, לקריאות אישיות, לקורס מתחילות, לקורס מתקדמות, פרונטלי פה, ברמת גן, או בזום. לפנות אליי, כל הפרטים, בסוף הסרטון. תראה בקרוב, כאן יהיה פיילר שנחיה הרבה. ונשגשג. להתראות.